נוהגים בחנוכה מהדרין, ואפילו מהדרין מן המהדרין. מי שרוצה כמובן יכול, אבל פה זה מנהג קבוע של עם ישראל. כתוב בגמרא בבא קמא דף ט, מהדרין עד שליש. כלומר, אם יש לי אתרוג שעולה 30 שקל, הכי זול, הכי כשר, הכי זול, אני צריך להוסיף 10 שקלים, שליש. יש אומרים שליש מלבר. כלומר, יש לי אתרוג של 20 שקל, אקנה ב-30, כי התוספת היא שליש של התוצאה. טוב. מובא בהלכות סוכה, סימן תו רשנון וו בערך. שליש. יש אומרים שליש בגודל. אם אתרוג כשר הוא 20, אז 30. או 30, 40. שליש. זה הידור. אתה חייב להדר. אם אתה לא יכול להדר, המצווה כשרה. אבל אם אתה יכול, אתה צריך להדר. הידור עד שליש. ופה, הידור פי 8. פי לא יודע כמה. בממוצע פי 3.6 עם השמש. זה לגבי כמות הנרות וכל אחד מדליק. למה נהגו כזה מהדרין? תשובה. כי הנס היה נס של מהדרין. כלומר, מן הדין, אפשר להדליק בשמן טמא עם כל העם טמא. טומאה הותרה בציבור. לא היה צריך נס. ובכלל אם היו מחכים 7 ימים לא היה קורה אסון, חיכו שנים. אבל גם לא צריך לחכות, אפשר להדליק עם שמן טמא. אבל, וזה מה שהדליק, אבל מצאו בנס. הדליקו. נס שמצאו. ועוד נס שזה דלק הרבה זמן. כלומר, ריבונו של עולם עשה פה נס מהדרין. זה לא נס שביתו של רבי יונה בן דוסה לא היו לה נרות, אז הוא אמר לה להדליק נרות שבת וחומץ, אומר לה השמן וידלוק, יאמר לה חומץ וידלוק. זה היה נס לקיים עיקר הדין. אבל פה זה נס מעבר לדין, כיוון שכן גם אנחנו עושים מהדרין מן המהדרין. קושיה חוזרת. באמת, למה השם עשה נס על זה? הקדוש ברוך הוא לא עושה הרבה ניסים. הקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם יתנהל על פי הטבע. אל יעבור אדם תחת סולם רעוע, יכול ליפול עליו. שמא אין עושים לו נס. ואם עושים לו נס, מנקים מזכויותיו. יעקב אבינו עשו לו ניסים, הוא אמר, קטונתי מכל החסדים, מכל האמת, ואני מפחד שבגלל כל הניסים, חלקי בחיים יתמעט. וגם אברהם אבינו פחד. אז השם אמר לו, סחר הרבה מאוד. והיה אדם בבוא גמרא, שבת, לא זוכר, נ"ה, נגמר, אשתו מתה. ולא יהיה לו חלב לתינוק. אז השם עשה נס, ונפתחו לו דדים, והניק את התינוק. אומרת הגמרא, איזה אדם גדול, שנשתנו לו סדרי בראשית. השם עשה כזה נס. אמר רבי, איזה אדם גרוע
שהטריח את הקדוש ברוך הוא. שני הדברים נכונים. זה גם ודאי אדם גדול, האדם עושה נס, הקדוש ברוך הוא עושה נס לכל אחד. אבל גם הטריח את הקדוש ברוך הוא, אתה יכול לקחת מנקת, לא יודע. ולמה פה הקדוש ברוך הוא עשה נס כזה? שלא היה נצרך כלל מבחינה הלכתית. זה לא, איך אומרים, אלישע, הוא מגיש והיא מוצקת, לא היה מה לאכול בבית, פיקוח נפש. תשובה. כי, אומר המהר"ל, כי הרבה אנשים סברו שהמהלך של יהודה מכבי היה מוטה. שאסור היה להכריז מלחמה. היה צריך לשבת בשקט ולחכות שהזעם יעבור. זה היה מסוכן מדי. לא היו סיכויים סבירים. לכן אסור לו היה לו לצאת על זה. וגם אחרי הניצחון, אנשים לא היו משוכנעים, וחג החנוכה אומרת הגמרא לשנה אחרת. אותה שנה עוד לא חגגו, רק אחרי שנה. לקח להם שנה להשתכנע. ולכן אומר המהר"ל, השם עשה את הנס הזה כדי לומר שמה שפעלו החשמונאים זה היה נכון. שיש על זה אישור אלוקי. כלומר, הנס לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הניצחון יצא. ותבדקו על הניסים, בימי מתתיהו, שחיברו הגאונים, לא מוזכר נס פר השמן. מוזכר נס המלחמות, ובאו לדבר ביתר, הדליקו נרות, כמו שאר הבירתה, ולא כתוב שהיה נס. כי נס פח השמן הוא לא העיקר. העיקר זה הנס המלחמתי. והם חשבו שיהודה מכבי טעה. כי זה לא סביר. רבים ביד מעטים, גיבורים בידי חלשים, האם אכן זה מה שחשוב? איך אתה יודע? אני יודע מספר חשמונאים. ספר חשמונאים, אנחנו לא יודעים מי כתב אותו. מגילת אנטיוכוס נמצאת בהרבה סידורים. יש גאונים אומרים שזה בית הלל ובית שמאי. אבל ספר חשמונאים לא יודעים. וגם אין לנו את האוריגינל, רק ביוונית ותרגום וחזרה לעברית. אבל זה מלא יראת שמאי. כן? בגמרא כתוב שעל כלל ישראל סומכים על נס. לא יודע איפה זה כתוב. מה? שיונתן לחם לבד נגד יחידה שלמה. אז אתה רואה אם כן, הוא שמח על הנס. טוב, נזכור את זה, נענה עוד מעט. עוד מעט נסביר. אם כן, בצבא של יהודה מכבי, כמעט לא היה אף אחד. היו 3,000 חיילים. נגד 120,000 יוונים, עם פילים ונשק לרוב, ומאומנים במלחמה. לעומתנו שלנו נשק, ודאי לא פילים, ולא לחמנו אף פעם. יתר על כן, 3,000 האלה הם היו רכבת. היו באים מתיישבים עוזבים, באים מתיישבים עוזבים.
لا، איך אתה יודע שזאת הסיבה? כתוב בספר השמונאים שהם שאלו אותו, אתה בטוח שננצח? ענה לו, נכון, אם יוצאים לקרב לא בטוח שמנצחים, אבל אם לא יוצאים לקרב בטוח שלא מנצחים. אז הוא ענה להם, לא שמעתם דוד שהרג את גוליית? בחור בן 19 שלא היה חייל אף פעם, אלא רועה צאן, נדין נפש, הוא הרג את גוליית, שהיה גיבור מלחמה ענק עם שריונים, עם מלא נשק, והוא הרג אותו עם מה? הוא הדבר היחיד שידע להשתמש, עם מקלע. אתם רואים? והוא מביא דוגמה מה שאמרת, יונתן. יונתן, הוא חיסל יחידה שלמה, עם נושא כליו. איך הוא עשה את זה? הוא עמד על גבעה, סימן להם, חשבו שהוא מפחד, עלו להרוג אותו, אבל היה מעבר צער. כל מי שעבר, הוא הרג אותו. ככה, חיסל כל היחידה. ואת הנשק לקח, וזה היה הנשק הראשון שלנו. כי בצבא שאול לא היה נשק. הפלישתים מושלים בישראל. לא נתנו לאף אחד להחזיק נשק. כמו הבריטים וכולו. חוץ מהמלך שאול ויונתן, בגלל כבודם, נשק. אסור היה ליהודי לפתוח מסגריה. כי ידעו שבחלק, בחדר האחורי, ייצרו נשק. מי שהיה צריך לתקן את המחרישה, היה הולך למסגריה של פלישתים. אם כן, אומר יהודה מכבי, אתם רואים? ששני אלה ניצחו מעטים מול מרבים, או חלשים מול חזקים. השאלה הכבדה היא, והוא לא היה בטוח. כתוב על הניסים ועל הנפלאות ועל המחמות. כלומר, היה נס. ברור, היה נס, נס מלחמתי. על המלחמות שעשית על אבותינו. השם עשה, נס מלחמתי. מה היה הנס המלחמתי? בשביל זה חייבים להיעזר בסוגיה של הרועה בבבא מציעא, מסכת מפורסמת, קובב עמוד א'. הרועה הפקיר את הצאן, הלך לעשות דברים, בינתיים באו זאבים, אכלו את הצאן. הוא נתבע לדין תורה לשלם, כי הוא הזניח, הוא... רשלנות פושעת. הוא אמר, ואם הייתי שם, מה יכולתי לעשות? אני יכול להילחם נגד להקת זאבים? אמרו, אם היית שם, אולי השם היה עושה לך נס. כמו דוד, שהרג את הדוב ואת האריה, להציל את הצאן. אומר הרועה, אם השם רוצה לעשות נס, הוא לא צריך שיהיה שם. הצאן יכול ישירות להרוג את הזאבים. כמו רבי חנינא בן דוסא, שאמרו לו, העיזים שלך גורמים נזקים בסביבה. הוא אמר לו, נכון, זה לא העיזים, זה דובים. אמרו לו, אין פה דובים. אמר, אם כדבריי, מחר כל עז תבוא עם דוב בקרניים. והגיע כל עז עם דוב בקרניים. אומר הרועה, אם השם רוצה לעשות נס, שהצאן, האילים, לא יודע, התיישים, יהרגו את הזאבים. אמרו, לא, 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 לא. זה, אומר רבי חנינא בן דוסא, צדיק עליון, קדוש, השם עשה לו ניסה רבה. אבל ניסה זוטה, כמו דוד, השם היה עושה לך. למדים מכאן, שהריגת הדוב והאריה, זה ניסה זוטה. ועל זה שמח דוד, כשהוא אמר לשאול, אמר, מה אתה הולך? מי אתה? מה אתה? הרגתי את הדוב ואת האריה. לך. כלומר, דוד הבין שהריגת הדוב והאריה
מלבד הריגת הדוב אריה, וכדי לרמוז לו, להכין אותו נפשית, להילחם נגד גוליאת. היה הדוב אריה בבת אחת, ולדוב היו דובים, ולאריה היו גם, זה לא היה אחד, זה הרבה. וכולם הם כמו גוליאת. אם כן, הריגת הדוב אריה, באמת גיבור, רואה צון שלא יבקר את הצון. זה ניסה זוטה. מה היה הנס? כשהייתי קטן, קראתי סיפורי ברון ממונחאוזן. סיפורים שאין להם שחר. הברון ממונחאוזן הלך בדרך, פגש מולו אריה. הסתובב כדי לברוח, מאחוריו תנין. ימין התהום, שמאל נהר שוטף אבנים, מצב לא טוב. האריה קפץ עליו, התכופף, נפל בפה של התנין. שהתחיל לאכול את האריה. נכנס, הראש שלו יצא דרך הזנב, לקח הברון ממונחאוזן סכינו, חתך את הראש. מרוב כעס, התנין חטף לו את הסכין מן היד, בלע אותו, עקום, דקר לו בלב, מת. שואלים התוספות, האם זה כמו הברון ממונחאוזן? אומרים לא. אלא מתרצים בארבע מילים. רוח, גבורה וחוכמה להילחם. דוד הייתה לו גבורה. גבורה מעבר לרגיל. אבל זה לא נס גבורה. זה נס. זה סייעתא דשמיא עליונה, גבורה. כמובן, זה התחיל מדוד. אבל השם אימץ לו את הגבורה. אבל יש פרעה חופשית. יש פרעה חופשית. אבל יש סייעתא דשמיא. אחרי זה אתה אומר בבוקר בתפילה, השיבנו בנך, השיבנו. מה זה השיבנו? פרעה חופשית. אתה שוב לבד. אלא אם אני מתאמץ לשוב, השם עוזר. גבורה וחוכמה להילחם. זה לא אתה מול אריה עם גבורה, הוא יאכל אותך. הוא זז מימין, אתה זז משמאל, וזה חוכמה שלמה. במיוחד שהיה דוב וגם אריה ועוד חיות וזה. רוח, גבורה וחוכמה להילחם. רמב"ם מורה נבוכים, שמונה דרגות בנבואה. הדרגה הראשונה, שהיא עוד לא נבואה, אבל הכנה לנבואה, בגבול לנבואה. זה אדם שיתעורר בו. רצון גדול וגבורה גדולה. לעשות מעשה גדול כגון להציל הדת צדיקים מהדת עריצים, וילווהו עזר אלוקים. זה התחלת הנבואה. זה רוח הקודש. זה נס. הוא אומר ככה, היו השופטים. רוח השם על יפתח, רוח השם... ארבע פעמים על שמשון, ותחל רוח השם לפעמו וידן הנשתאול. זה לא רוח השם שייתן שיעורים בספר הזוהר. זה רוח השם של גבורה וחוכמה ללחם. החוכמה העצומה של שמשון, הגבורה העצומה, הוא קיים את הנבואה. הוא יחל להושיע את ישראל. הוא הראשון שהעיז לחטיף קשות בפלישתים. אחר כך בשאול, בדוד. הוא הראשון. זה השופטים. בתרגום כתוב על השופטים רוח, רוח גבורתה. מודגש על ידי הרד"ק או הרלב"ג, לא זוכר מי. רוח גבורתה. זה נס. זה נס נפשי פסיכולוגי. כמו נחשון בן נדב, נס נפשי. יש נס כימיקלי, הנר דולק, יש נס פיזיקלי, המים למחורמה, יש נס אסטרונומי, שמש בגבעון דום, יש נס נפשי, פסיכולוגי, גבורה, כמובן, היסוד הגבורה שהייתה לו. זה הניס הזוטה של דוד, ואותו ניס הזוטה עם גוליאת, עם המקלר. וזה הניסה זוטה של החשמונאים.
שהייתה להם גבורה וחוכמה להילחם. לא פחדו. סוגריים. ומותר להסתכן? מסכת שבועות למדבב, מלכותה דקת לחג משיטה לא מיינש. מלך שהרג שישית מעמו, לא נענש. במלחמה נפל שישית, שנאמר, האלף לך שלמה, ומאתיים לנותרים את פריו. מתוך 1,200, נשאר לו 1,000, מתו, נפלו 200 לנטור את פריו. אומר התוספות, במלחמת רשות, במלחמת רשות מותר שיפלו אחד משישה. אומר הרב גורן, מלחמת מצווה, אין גבול. אם יש סיכוי, אפילו קלוש. יוצאים לרמת מצווה, גם בסיכוי קלוש. אם כן, זה החשמונאים. שעליהם גבורה וחוכמה נלחם. דוגמה, אפשר לקרוא ספר החשמונאים. קרב אמאוס. אמאוס, זה מין בסיס צבאי אדיר. התקרבו, הצבא שלנו, עשו להם קוקו קוקו, הזבן אותם, כמובן, רדפו אחרינו. אבל אנחנו רצנו יותר מהר. למה? כי להם היה שריון כבד, ונשק כבד. ולנו לא היה שריון, היו לנו חצאית, אז גברים הלכו עם חצאית, זה נוח לרוץ עם חצאית, ולא נשק, ונוסף לך רצו בערוצי ערים, והם הלכו לאיבוד. אנחנו הכרנו ערוצי ערים, כי עשינו שם הרבה טיולים של בני עקיבא, והלכנו לאיבוד כמעט על כל זה, אז ידענו. ולכן, הם איבדו אותנו. עשינו מעקף, חזרנו למחנה שלהם מאחורה, זרקנו כמה אש, והמחנה עלה באש. וכשהם חזרו, מיואשים מתוסכלים, מעוצבנים וחלשים, הייתה להם קבלת פנים חמה. זה קרב אמאוס. שזה גבורה וחוכמה להילחם. לנצל חולשה, שאין לנו נשק, ליתרון. לרוץ יותר מהר. אותו דבר, כמובן, מלחמת השחרור. אמרו האמריקאים, אסור, אנחנו אוסרים עליכם. נכריז על עצמאות, כי אנחנו אוהבים אתכם, זה הסוף שלכם. 600 אלף יהודים נגד 200 מיליון ערבים, אתם משוגעים? ולהם יש נשק, ומטוסים, וטנקים, ולכם אין כלום, ואין לכם ניסיון מלחמתי. אמר הוועד הלאומי לראש ההגנה, פרופסור יגאל ידין, אז עוד הפרופסור. אנא לספור. כמה יש לנו לוחמים וכמה להם? כמה נשק, כמה להם? יש סיכוי, אין סיכוי. חזר אמר 50%. אמרו בוועד הלאומי, אי אפשר להסתכל. 50% ימחקו כל היישוב. נחכה להזדמנות אחרת. אמרו אחרים, לא. אין הזדמנות אחרת. אם מחמיצים היום, לא יהיה. והצביעו ברוב של שניים. לצאת למלחמה. אחר כך הוא כתב בזיכרונות שלו יגאל ידין, שיקרתי. לא היו 50% להצליח, היה 10%. אבל לא רציתי לייאש. 10% זה אפילו פחות משישית, אבל מלחמת מצווה מרב גורן הרבה. אגב, מרד בר כוכבא, הוא נפל. אבל הוא צדק. אמר רבי עקיבא, הוא צודק. אבל הוא הצליח. זה לא מתמטיקה. היו עוד 9 מרידות כאלה. זה נקרא במשנה פולמוס של פולמוס פולמוס. וכולם נכשלו. יש היסטוריון אומרים מתו 2 מיליון במלחמות האלה. אומר הרב קוק באיגרת לבני עקיבא כמובן, במאמר הראייה, שרבי עקיבא צדק ובר כוכבא צדק. אף על פי שהוא נכשל, דברים כאלה נכשלים, אבל הוא צדק. במרד בר כוכבא הבא, ננצח.
במרד בר כוכבא הבא, הוא אומר, זה עכשיו. ועכשיו ניצחנו. כל המלחמות, כל הקרבות של צה"ל אחרי מלחמת השחרור, בהתחלת מלחמת השחרור, כל הקרבות הובסנו. כי הבריטים, המרושעים, עזרו לערבים. בסוף הבריטים הלכו, ברוך שפטרנו, וניצחנו בכל הקרבות. אותו דבר. כמו מלחמת החשמונאים. כן, הוא רצה לשאול. מה היה לקרוא ספרים חיצוניים כמו ספר מכבים? יש מה... מה היה לקרוא ספרים חיצוניים כמו ספר מכבים? טוב, אז אמרתי, ספרים החיצוניים יש שלושה סוגים. יש שהם עבודה זרה. נפח. יש שהם לא עבודה זרה, אבל שטויות. כמו ספר בנסירה. זה מלא שטויות. זל דקן קורטמן. אדם עם זקן מדולל הוא חכם. כי הוא חושב הרבה, אז הוא נשען ככה, אז זה פוגע בצמיחת הזקן. וזה די שטויות. לא הכל שטויות ספר בנסירה. יש 80 דברים נכונים, חכמים לקחו, יכניסו בגמרא. כל השאר זה שטויות. יש ספרים מלאי יראת שמיים, כמו הספר חשמונאים. חשמונאים א', חשמונאים ב', נכתב ביוונית. מרגישים. חשמונאים א', נכתב בעברית, תורגם ליוונית, הוחזר לעברית על ידינו. זאת אומרת, נעלנה, רואים שזה יוונית מתורגמת. אבל חשמונאים ב', זה, הוא לא שווה, הוא ביוונית. אז יש ספרים, יראת שמיים. יש ספר יהודית, מסרה נפשיו, חתכה את הראש של הולופרנוס. יש שלושה סוגים. חשמונאים א', מלא יראת שמיים. מלא פסוקים, מלא דברים. יכול להיות ספר מלא יראת שמיים, והוא לא, הוא ספר חיצוני. למשל, שיטה מקובצת. תלמוד בבלי. ספר הכוזרי. מהר"ל. רב קוק. זה לא בתנ"ך. רב צבי, נכון? יש לה ברורה. אבל זה מלא יראת שמיים. אם כן, אבל זה לא היה בטוח. שהוא יצליח. אבל מלחמת עצמאות, אומר רב גורן, יוצרים לקרב, גם אם לא בטוחים. גם אם ניפלו הרבה. בתנאי שיש איזה סיכוי. אם אין אף סיכוי, זה לא מלחמה. זה התאבדות. וגם אחרי הניצחון אמרנו בהתחלה, הרבה אמרו, היה טעות. זה בנס. נכון? זה באמת בנס. אבל הנס בנוי על גבורה וחוכמה. זה מזכיר סיפור על מלחמת האזרחים בארצות הברית. שאנשי הצפון ניצחו. אף על פי שאנשי הדרום היו לוחמים יותר גדולים. אבל אנשי הצפון היו להם רכבות. תקפו עם הצבא פה, ניהו, נסו ברכבת, תקפו פה, ניהו, ניהו, ניהו. ככה, כל פעם תקפו איפה שהיה חלש חיסל. אז מספרים שפעם הצפונים תפסו שבוי חייל דרומי. הצפונים היו להם כזה כחול, הדרומיים אדום. אמר החייל מהדרום, אתם ניצחתם, אבל תודו לאמת שאנחנו יותר חזקים מכם. אבל היה לכם מזל. תחזור על מה שאמרת. אני חוזר על מה שאמרתי. זאת האמת. אנחנו יותר טובים מכם. רק היה לכם פה מזל. עכשיו, או שאתה עובר לשורות שלנו, או שיורים עליך. פיקוח נפש דוחה. טוב, הוא מחליף חולצה, חולצה ירוק כולה. הוא אומר, חבר'ה, איזה מזל היה לנו. האמת היא שהם חזקים יותר מאיתנו, המנובלים האלה. אבל היה לנו מזל וניצחנו. כלומר, הוא לא חוזר בו ממה שהוא אמר. לא יודע אם זה באמת קרה או איזה סתם סיפור. זה לא משנה. אז זה מה שהם אמרו ליהודה המכבי. תודה לנו וכו'. אז השם עשה נס פך השמן.
הכל יסתדר. טוב, עד כאן.